בוקר. מעניין מה יש היום בידיעות אחרונות. שלום, יש לי בשורות טובות. קיבלנו כרטיסים לטיסה לגרמניה, שלושתנו. נכון, איזה כיף זה, גבר? טוב, אבל איפה זה? באיזה שעה טיסה? 8:30. אוקיי, ניפגש שם. סליחה, איפה זה השדה תעופה? ישר. תודה. היי, הגעת! חיכינו לך כבר רבע שעה. מצטער, לא ידעתי איפה הדרך. יאללה, בוא נעלה לטיסה. אף פעם לא הייתי בגרמניה. באמת, אני הייתי פעמיים. גם אני אף פעם לא הייתי בגרמניה. וואו, מה זה? איש בשירותים. אני מראה ריח של עשן. גם אני מריחה. סופה! עם מה שיש, לא נחפש דבר אחר, אבל נמשיך ונבקש מילה תפילה אחת יותר.